היי לחברים היקרים שלנו בביג איידיה גאפ יר. אני כל כך מעריך אתכם, כי אתם עברתם כברת דרך להגיע לארץ ישראל, למדינה של כולנו. להתמודד ולהתאקלם עם קשיי שפה לא כל כך פשוט. עברית שפה לא כל כך פשוטה. ויש גם הרבה מאוד אתגרים קהילתיים, איך בעצם להתחבר בקהילה שלנו, איך לחלום חלום כשאתה חולם אותו בשפה אחרת. אבל מי שבא מאהבה, מכאן, עם נשמה גדולה, גם יכול להצליח. אז תודה על כל התהליך שאתם עברתם כאן בעיר שלנו, ואני רוצה לייחל שגם תמצאו את העתיד שלכם כאן בבאר שבע, בנגב או במדינת ישראל. אני מעריך אתכם ואוהב אתכם מאוד מאוד מאוד. בהצלחה, גוד לק.